מחזירים חוב, כי אנחנו לפני כמה ימים כבר רצינו לדבר עם ידידי, איש שאני מעריך אותו מאוד כהיסטוריון צבאי. מורנו ורבנו. מורנו ורבנו. אבל הוא, ודוקטור אורי מילשטיין, שלום אורי, בוקר טוב. ולמה אנחנו רוצים לדבר איתו? לפני יומיים דיברנו עם נטע שושני, יוצרת הסרט נולד בדיר יסין, על הקרב ועל הסרט וכולי, והבאנו את העמדה שלה, ואורי יצא נגד הנרטיב המוצג בסרט. אני מניח שצפית בסרט, אורי. בוודאי. ומה בעיניך, והסרט, מה בעיניך יוצר את הטענות, הביקורת שלך? קודם כל, היא הבנה. מי שיצר את הסרט פשוט לא הבין מה קרה בירושלים בכלל, מה קרה בדיר יסין. ודבר שני, מעבר לי הבנה, השמטת נתונים או עובדות כל כך קריטיות שבלעדיהן הסרט הזה הופך להיות לתעמולה, גם תעמולה לא רצינית. ואני רוצה להתחיל קודם כל בעניין המרכזי של הסרט, וגם פותחים את הסרט, שהיה שם טבח. עכשיו נשאלת השאלה מה זה טבח. אז מה שבסרט מוצג זה שהיה קרב בשטח בנוי, ובקרב בשטח בנוי נהרגו נשים וילדים וזה היה טבח. כל העניין הוא שבאופן כללי טבח, וגם ב-48 כשהתחיל כל פרשת הטבח בדיר יסין, דובר על זה שאחרי הקרב לקחו את האנשים מדיר יסין, 254, הביאו אותם לאיזה מחצבה, וטבחו את כולם במחצבה. ופה נעשה, שנייה, נשים מסגור, מדובר בטענה שאלה בעיקר ההיסטוריון המנוח מאיר פעיל. כן, עכשיו, מאיר פעיל בעצם הסתמך על דוח של קצין המודיעין של מערב ירושלים, מרדכי גיחון. של ההגנה. כן, ואני קיבלתי ממרדכי גיחון עדות מוקלטת, שפרסמתי אותה גם, שכל הסיפור על הטבח זה פיברוק, שביקש ממנו, ממרדכי גיחון, מאיר פעיל, כשפעיל היה בעצמו מפקד יחידת אברהם לסזון באצל ובלחי בזמן מלחמת העצמאות, וביקש ממנו לפברק מסמך, כדי שהדוח יהיה לפי מרדכי גיחון, אמר לו מאיר פעיל, דוח ציוני. מה זה נקרא ציוני? שהיה טבח בדיר יסין. עכשיו, הדבר הזה פורסם. רגע, שנייה, הוא ביקש את זה לכאורה מטעמים פוליטיים, כדי להבאיש את ריחו של האצל? זה הרעיון? או מטעמי תעמולה כדי להפחיד את הערבים? לא, לא, ודאי שלא להפחיד את הערבים. אף אחד לא חשב אז להפחיד את הערבים. הבעיה הייתה, טוב, זה כבר פרשה אחרת, מה הייתה הבעיה? הם רצו למנוע איחוד בין האצל לבין ההגנה. כיוון שוועדה ש... כאילו למנוע את הספיחה של האצל לצהל בעצם. כדי שהאצל בצהל לא יגיע למעמד של אלופים וסגני אלופים וכולי, אלא יתגייסו כאנשים פרטים. אז בעצם לוחמה פסיכולוגית נגד יהודים. כמו כמיטב המסורת שממשיכה גם עד היום. לגמרי. נכון. אז קודם כל, כיוון שנטע שושני עם החברה שלה היו אצלי, וקיבלו את כל החומר, אני מניח שגם יכלו לקרוא את מה שפרסמתי, והכל פורסם, היו צריכים להתמודד עם זה. אבל לא זה הנושא היחיד. נושא יותר פשוט, אבל יותר... כלומר, רגע, רק רגע, אני רק אבהיר לי, יוצרת הסרט היה גישה לכל החומר הזה, מכירה את הדבר, בחרה להשמיט את... אני לא ראיתי את הסרט, בחרה להשמיט את החלוטין מהסרט. כן, היא בחרה להתעלם מזה. ואת יודע למה? יצא לך לדבר איתה? לא. אני הרינה אותי, היא גם צילמה אותי, בסופו של דבר לא השתמשה בזה, לא שיש לי בעיה עם זה, אבל מה שאני בא ואומר, לא אני החשוב, אלא חשוב הנושא. וחשובים הלוחמים, וגם הנופלים בקרב הזה, שכבר 70 שנה משמיצים אותם ומשקרים ואומרים שהם ביצעו טבח. ובשנים האחרונות דווקא סוף סוף הסתדר, ואמרו כבר, הנה, נכון, באמת לא היה שם טבח. אבל הנה, זה חוזר עכשיו. אבל הנה, זה חוזר. כנראה בגלל זה. אבל יש עניין נוסף. כי עד היום יש לא מעט אנשים, נקרא לזה במרכאות שמאלנים, שלא מבטרים על זה שהיה טבח, כמו אותה שושני והחברה שלה, והם באים ואומרים, בסדר, אוקיי, לא במחצבה, אבל בתוך הכפר, בזמן הקרב,
היה טבח, זה בעצם מה שמופיע בסרט. מה הבעיה? הבעיה היא שדיר יסין בעיקר לא כבשו אצל ולחי, אלא כבש הפלמח. כי אצל ולחי התקשו, ושוב אני לא אכנס לפרטים, ובסופו של דבר, מי שכבש את הכפר, או לפחות החלק האחרון של הקרב, היה הפלמח. קודם כל, אם היה שם טבח, מי אומר שהפלמח לא עשה טבח? בכל מקרה... אבל יש איזושהי ראייה שהיה שם באמת טבח? כי אני מכיר שיש שם נתונים של 100 וכמה הרוגים גברים, לא? זה לא נשיב, נהרגו בתוך הבתים. אני עכשיו מדבר על קרב בשטח בנוי. עכשיו, יש לא מעט אנשים, לרבות כל מיני פרופסורים, שהם את הקרב בשטח בנוי, שבו נהרגים נשים וילדים, מכנים טבח. לפי דעתי זאת טעות ואי הבנה, מהבחינה הצבאית הטבורה. כי טבח זה, טבח זה פונר, זה שמעמידים אנשים בשורה ויורים להם בגב. בדיוק, אחרי הקרב, לא בזמן הקרב, אחרי הקרב. עכשיו, נשים וילדים נכון נהרגו בזמן הקרב, אבל בקרב היו גם אנשי אצל ולך, היו אנשי פלמח, וזה מובן נעלם שהיו פלמח, אין ויכוח. וזה לא מוזכר בסרט שלה, בכלל התפקיד של הפלמח באירוע? לא, לא מוזכר שהיה שם פלמח. מה, זה נשמע כמו סרט ממש, צריך להכניס אותו לתוכנית הלימודים של תלמידי ישראל. לא, זה סרט מגוחך, זה סרט של אנשים שפשוט לא יודעים לחקור, לא מכירים את ההיסטוריה, אבל בוא ניקח דבר נוסף. הקרב בדיר יסין היה בתשעה לאפריל. ב-11 לאפריל הגיעו לשם גדנאים בפיקוד יהושע אריאלי, לימים פרופסור מכובד. והגדנאים האלה, או יותר נכון מדריכי הגדנה, הוטל עליהם לקבור את המתים. לקבור את המתים. אז היא ראינה אין סוף, לא אין סוף, לא צריך להגזים, אבל כמה גדנאים שכבר היום רחוקים מלהיות גדנאים, שהם סיפרו לה כמה הם התרגשו וכמה זה זיעזע אותם. הגיעו יומיים אחרי זה, ראו גביעות, פעם ראשונה בחיים בני 17, 16, 18, והתרגשו, זה לא אומר שהיה טבח. זה שהם התרגשו, בני אדם מתרגשים שרואים גביעות. אבל יש הדבר האחרון... אני לא, אני תמיד נשאר שווי נפש. בסדר, יש הדבר האחרון. היא ראינה הרבה את שמעון מוניטה. שמעון מוניטה אמר לה לא היה טבח. עכשיו, היא מציגה אותו כאיש לחי. אבל שמעון מוניטה לא היה איש לחי, הוא היה סוכן של ההגנה. בדיוק, הוא היה חסיד. הוא היה חסיד. עכשיו, היא מציגה אותו בסרט כמו איזה איש לחי שרוצה להתחמק מהאשמה. מה פתאום? האיש היה סוכן של ההגנה. ואז צריך להציג אותו כסוכן של ההגנה. תבין עם מה אנחנו מתמודדים ב-70 שנה? תשמע, הדוקו הישראלי מצטיין בדיוק רב. אבל יש שאלה לדוקטור מילשטיין. ולסיים איתה. אבל תראה, בסדר. לפי דעתי המימון במידה רבה צרפתי בכלל, לא ישראלי. בוודאי, מה זאת אומרת? בשביל מה אירופה שמה פה כסף? בשביל לשמוע שהיהודים טובים? אבל תגיד לי, דוקטור מילשטיין, אני רוצה לשאלה שאלה. היה טבח, לא היה טבח, לא משנה. בתכלס, הטבח הזה, לכאורה, במרכאות, עזר מאוד. עזר לנו, לא? הטבח הזה, במרכאות, אירוע דיר יסין זה אירוע חשוב ביותר בכל מלחמות ישראל, בוודאי במלחמת העצמאות. ואני בקצרה אמנה את הסיבות. סיבה ראשונה, שכבר בראשית אפריל, נשברו ערביי ארץ ישראל, זאת אומרת שקמה המדינה, לא היה גיס חמישי כשהייתה הפלישה. ב' הם ברחו מארץ ישראל, זאת אומרת עזרו בנושא הדמוגרפי. ג' כל בעיית, יש באלה שאומרים היום לב הסכסוך זה הפליטים. כל בעיית הפליטות התחילה מדיר יסין. עכשיו כשבאים היום פלסטינים ואומרים נקבה, זאת אומרת האסון, ואומרים איזה אסון, מה אסון? דיר יסין זה הנקבה. והדבר הבא, זה אפשר לשמאל הבן גוריוניסטי לשכנע את חלק גדול מהישראלים שאצל ולחי ומנחם בגין וכולי בתנועת החירות הם רוצחי נשים וילדים, ואפשר להם לשלוט עד 77. זה השפעה גדולה. וההשפעה האחרונה שאני פרסמתי בספר באנגלית שהוצאתי על זה, שעד 48 לא הייתה אומה פלסטינית, אלא היו ערביי ארץ ישראל
שחלק הזדהו עם ירדן, וחלק הזדהו עם מצרים, וחלק עם... שגם חשוב לומר, לא מיירו להילחם נגד היהודים יחד עם העיראקים. לא נלחמו בכלל, לא נלחמו, ערבי ארץ ישראל לא נלחמו, לא היו מוכנים להקריב את עצמם למען האומה הפלסטינית. יפה. אפשר להגיד שמיתוס דיר יחדים... כן, אורי, אורי, אנחנו חייבים... להיווצרות האומה הפלסטינית. אורי מילשטיין, דוקטור אורי מילשטיין. ההיסטוריון הצבאי שלנו, תודה רבה לך שדיברת איתנו, בוקר טוב. כל טוב.